תגידו לי, מה אתם מחכים? על העוגה! איפה אתם יושבים? על הכיסאות! מה הכנתם? עוגה! ומה שמנו בתוך העוגה? שמן! מה עוד? ביצים! מה עוד? קמח! ומה עשיתם? שוקולד! נכון. ואחרי זה, מה שמנו בתבנית? עוגה! שמן! נכון. ועכשיו, מה אתם מחכים? איפה אתם יושבים? על הכיסאות! מה, אתם מחכים שהעוגה תהיה מוכנה? כן! ולכבוד מה הכנתם עוגה? על השוקולד! לא, יש מסיבה היום? כן! מה פתאום? יש יום הולדת לניבי! שב, אני לא רואה אותך. שב. לא, יש יום הולדת לניבי! הבנתי. עכשיו תספחו לי קצת. אתמול דיברתם בגן על המשפחה, נכון? כן. מי יש לכם במשפחה? אבא, אמא ויוגב. ומי עוד? לוי וגפן וניב. נכון. ואבא ורגע, יש לכם אחות? כן. מי זאת? ניבי. ויש לכם אחים? כן. יוגב, מי האחים שלך? ניב. אחים. אני ואחותך, אחות. ואיזה אחים יש לך? אלעד. איזה סיוון? מה אתה מתבלבל? אתם רוצים לשיר לי שיר? כן. איזה שיר? הוא בא למבוגר. אז תשירו. של רינת? טוב, אוקיי. תעשה חיבוק ליוגב. רגע, שב. בסדר, שב. הוא מחבק אותך, הוא אוהב אותך. אבל הוא מפיל אותי. תגיד לו, תחבק אותי לאט. די,